שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה שכן קרוב. אני אלחנן מילר מירושלים. נמצאת איתי ת'נה ג'וואברה מבאקה אל-גרבייה. שלום ת'נה. היום נדבר על נושא רגיש, מיעוט, להיות מיעוט בעולם, להיות מיעוט פה בישראל. כן. במשך 2000 שנה, כך אנחנו אומרים, היהודים היו מיעוט בעולם, חיינו כקבוצות קטנות. אני סוחב איתי מטען של שתי שפות מחוץ לארץ, אנגלית של ההורים, יידיש של סבא וסבתא, שזה שפה גרמנית, יהודית. כן. את ומשפחתך פה בארץ, אבל היום הערבים הפלסטינים הם מיעוט בתוך ישראל, ואת עובדת בתוך חברה יהודית. נכון. ספרי קצת על החוויה הזאת. החוויה של מיעוט היא לא להיט בשום מקום, לא פה ולא בעולם. היא קצת מאוד מורכבת, כי גם בתוך המיעוט יש כל מיני מיעוטים, וכדרכו של כל מיעוט הוא גם חווה של כל מיני דברים מהממסד. אני לא רוצה להרחיב על זה, כי מדברים על זה נון-סטופ כזה. אני תמיד מסתכלת על זה גם מהחוויה שלנו כמוסלמים, כי הרי אנחנו המיעוט, אבל אנחנו כמעט הרוב בתוך המיעוט הזה. כמעט משהו כמו יותר 80% אנחנו מוסלמים בתוך המיעוט הפלסטיני. יש לנו נוצרים ויש גם דרוזים, ואת האמת ששיח המיעוטים, אני לקחתי אותו למקום של איך אנחנו כמיעוט, כרוב בתוך המיעוט הזה, מוסלמים מתנהגים למיעוטים אחרים. ושמתי לב שכאילו אותם פרקטיקות של העלמה, שלא ממש רואים אותם, לא ממש שומעים אותם, זה כאילו נמצא בכל מקום, אפילו בתוכנו. ושזה צריך כאילו להציף את זה תמיד, וכן לדבר על זה, כן לתת לזה מקום. ולא רק בהיבט של איפה האחר אשם, אלא דווקא גם איפה אני יכול לקחת אחריות. כן. האמת ששנינו בתור אנשים דתיים, כן. אנחנו גם סוג של מיעוט אולי נכון. בתוך החברה הכללית. נכון. גם בתוך החברה היהודית דתיים הם אולי דתיים כמוני 10%, 11%, נכון. חרדים עוד 10%. נכון. את גם כאומנם מוסלמית, אבל גם כאישה דתייה, זה הופך אותך לסוג אחר של מיעוט נכון. בתוך החברה הישראלית. נכון. ואת עובדת במקום תל אביבי, די חילוני, במכון שנקר, נכון? נכון. בבית ספר שנקר לאומנות. נכון, ועיצוב. ועיצוב, אחראית על הקשר עם הסטודנטים הערבים, הפלסטינים. נכון. תספרי קצת על החוויה של להיות מוסלמית בשנקר. של להיות ערבי בשנקר היא חוויה של ממש מיעוט. אנחנו 110 סטודנטים, לשנה הבאה יצטרפו עוד 30, אז אנחנו נגיע משהו כמו 140, שזה מהווה משהו כמו 5% מתוך כלל הסטודנטים בשנקר, שזה די מעט. מבחינת סגל ומרצים כמעט אין לנו, מרצים מהחברה הערבית. בסגל מנהלי אני נמצאת ויש עוד מרצה, אז זה שנינו, כאילו בכל האווירה הזאת שנינו עובדים שם, וזה די מעט. ומבחינת היחס הוא יחס מאוד מקבל, אוהד, מאוד פרו. פשוט אתה מרגיש הרבה לבד, הרבה שאתה צריך להסביר כל מיני דברים, כי לא מבינים או לא יודעים או פחות יודעים. נגיד על החגים, אני כל השנה מסבירה על החגים שלנו, אנחנו מוציאים פליירים, פוסטרים, מה זה רמדאן, מה זה עיד אל-אדחא, מה אנחנו עושים בחגים האלו. זה דברים שלא מדוברים שם, כי יש מעט סטודנטים ערבים ומעט עובדים ערבים. כן. אני למדתי באוניברסיטה העברית, הרבה פעמים ראינו קבוצות של נשים או גברים מוסלמים, נשים שלבושות כמוך בהרבה מקרים, חלקן ירושלמיות, חלקן מהצפון שבאות ללמוד. תמיד קבוצות שהן קצת בצד. נכון. ותהיתי אם התלבטת אם לעבוד בתל אביב, או שאם זאת הייתה החשיפה הראשונה שלך לחברה היהודית, או שלמדת בתוך חברה יהודית. אני ניהלתי כל החיים שלי פה. אני למדתי תואר ראשון בחיפה, תואר שני בעמק יזרעאל, ועבדתי בלוד. אני יועצת חינוכית, עבדתי בלוד תקופה כיועצת, ואז החלטתי שאני רוצה לשנות, ואז באתי לשנקר. לא התלבטתי, לא הייתה שום התלבטות. אני חושבת שאנחנו גם, האופן שבו גדלנו, מאפשר לך לקבל את האחר. כי אנחנו יודעים, נגיד, שאנחנו מוסלמים מסורתיים דתיים, ויש לנו את הכללים שלנו, ואנחנו יודעים שיש חברה יהודית שמתנהלת אחרת. כאילו זה מגיל קטן, זה לא משהו שהיה מוזר לי. תמיד, אפילו גברים במשפחה, הכי כאילו מסורתיים, קיבלו את החברה השנייה, כי הם ידעו שזה שלהם וזה שלנו. ומה שיש להם לא מתערבב במה שיש לנו, אז כאילו זה המקום הבטוח. אז לא הייתה התלבטות, לא היה פשוט.
נגיד, כל הזמן סחבתי על הגב כל מה שקשור בחברה, כאילו אני נציגת החברה הערבית שם. וזה כאילו בתפקיד. עכשיו, אני כן בתפקיד, אבל אפילו ברחוב אני בתפקיד. כשאני הולכת לקנות את הסושי שלי, אני בתפקיד. זה כבד להיות כל הזמן בתפקיד. מאוד. אתה צריך גם תמיד להסביר. אני זוכרת בראיון קבלה, שישבתי עם המנהלת, אני אומרת לה, תשמעי, אני אישה דתייה מוסלמית, אבל זה לא אומר שאני לא יכולה לעבוד עם סטודנטים שהם חילונים לגמרי. כי זה משרד מאוד חילוני, אז מי שמגיע לשם, אז מלכתחילה הם מגיעים מאוד ככה פתוחים, פחות דתיים וזה. גם החבר'ה הערבים שבאים הם יותר חילונים, נקרא לזה? נכון, והרבה מהקהילה ההומו-לסבית מגיעים לשם. אז הייתי צריכה להגיד לה איזה, אז היא הייתה מאוד חמודה, אמרה לי, היא בעצמה יהודיה דתייה, ואמרה לי שגם אני מבינה מאיפה את באה ולמה את צריכה להגיד את זה, וגם לי לא פשוט, בתור יהודיה דתייה שנמצאת במוסד חילוני, והיא מבינה, כאילו היא מבינה את המורכבות של זה, והיא מבינה שאני כן יודעת לעבוד עם כל הקהלים ולא רק עם האנשים שהם דתיים כמוני. אבל זה הייתי צריכה להגיד ביום קבלה. שאלה אחרונה אולי, את מרגישה לפעמים שאת גם מיעוט בתוך החברה שלך? כן, תמיד. תסבירי. אני מרגישה שיש כמוני אחת ויחידה. אני חושבת שאני מחזיקה את שני העולמות, גם העולם של הליברליות וגם הדת, ומנסה תמיד לחבר ביניהם, כאילו להוות איזה סוג של גשר. אני גם, נגיד, אני גם בתוך הקונפליקט, אני נגיד מחזיקה את שני הצדדים, גם הצד של היהודים, גם הצד של הפלסטינים. כל פעם שטוענים כלפיי משהו נגד הקבוצה האחרת, אז אני הקול של הקבוצה שלא נמצאת. אז את האמת שאני די מיעוט, ונראה לי שכן, תמיד אומרים לי את זה, אז זה לא... כן. טוב, לא פשוט להיות מיעוט, לא. בשום מקום. לא. ממש תודה, תנה, על הכנות הזאת, כן. ויש עוד הרבה מה להגיד, אבל אולי בפרק הבא. תודה.